שלום לכולם, היום אנחנו יוצאים למסע אחורה בזמן כדי לפצח את הסיפור של אחת ההתפשטויות הכי משמעותיות ומהירות שהעולם ידע. אז השאלה הגדולה היא באמת איך דבר כזה קורה. איך קהילה שבטית יחסית קטנה ומבודדת בחצי האי ערב, הופכת תוך זמן קצר לאחת האימפריות הכי גדולות בהיסטוריה. זה הסיפור שאנחנו הולכים לפרק כאן. אוקיי, אז הנה מפת הדרכים שלנו. נתחיל מההתחלה, מהניצוץ, איך הכל התחיל. משם נמשיך לגל הכיבושים הראשון, ששינה את פני המזרח התיכון ואפריקה, נראה איך ההתפשטות הזאת חצתה יבשות לאירופה ואסיה, ואז נצלול לתיאוריה שמנסה להסביר את אזורי החיכוך שהתהליך הזה יצר, ובסוף נסכם את כל המורשת האדירה הזאת. טוב, אז בואו נחזור למאה השביעית, לחולות המדבר של חצי האי ערב. כאן, עם הופעת האסלאם, נולדה לא רק דת חדשה, אלא תרבות שלמה עם דרייב אדיר קדימה, דחף בלתי ניתן לעצירה להתפשט. אז איך הם עשו את זה? המקורות מראים לנו תמונה מורכבת. זה לא היה רק דבר אחד. מצד אחד, היו סוחרים, אנשי דת שהפיצו את הבשורה בדרכי נועם, אבל במקביל ולעיתים קרובות הרבה יותר, ההתפשטות הייתה תוצאה של כיבוש צבאי ישיר ולחץ פוליטי על האוכלוסיות המקומיות. ועכשיו בואו נדבר על החלק שכמעט בלתי נתפס בסיפור הזה, הגל הראשון של ההתפשטות. המהירות שבה כל זה קרה היא פשוט מדהימה. רק תסתכלו על המפה הזאת לרגע. זה קנה מידה עצום. בתוך כ100 שנים בלבד, אימפריה חדשה שלטה על כל השטח הזה, ממרוקו, באוקיינוס האטלנטי, ועד לגבולות הודו. והקצב פשוט עוצר נשימה. זה קרה בשני שלבים עיקריים. קודם, החליפים הראשונים כובשים את האזורים הקרובים, סוריה וארץ ישראל, ומיד אחר כך השושלת האומאית ממשיכה את המומנטום ופשוט סוחפת את כל צפון אפריקה. אימפריה נולדה כמעט בן לילה. אז מה גרם לכל כך הרבה אנשים להמיר את דתם? ובכן, זה לא תמיד היה בכוח החרב. המקורות מדברים על מערכת שלמה של תמריצים. היו הטבות כלכליות, למשל פטור ממס הגולגולת הכבד שהוטל על לא מוסלמים. היו הזדמנויות קידום במנגנון השלטון החדש, והיה גם הרצון הפשוט, האנושי, להשתלב בחברה החדשה, להיות חלק מהצד המנצח. אבל הסיפור, כמובן, לא נעצר שם בחופי אפריקה. הדחף הזה להתפשטות חצה ימים ויבשות, דפק על שערי אירופה והעמיק לתוך לב אסיה. ובכל מקום עיצב תרבויות מחדש. אם נסתכל על אירופה, אנחנו רואים שני מודלים שונים מאוד. בספרד, באל אנדלוס, התפתחה תרבות מפוארת, אבל יהודים ונוצרים תמיד חיו שם במעמד נחות. לעומת זאת, בבלקן, תחת האימפריה העות'מאנית, תהליכי האסלאמיזציה היו עמוקים הרבה יותר, והובילו להמרות דת המוניות במקומות כמו בוסניה ואלבניה. ושתי אימפריות אדירות המשיכו את המשימה הזו. העות'מאנים שהגיעו עד שערי וינה בלב אירופה, והאימפריה המוגולית שביססה שלטון מוסלמי יציב וארוך שנים על תת היבשת ההודית. אוקיי, אבל במרכז אסיה הסיפור היה קצת אחר. שם לא תמיד היה כיבוש צבאי מהיר. זה היה יותר תהליך איטי, אורגני. זה התחיל עם סוחרים מוסלמים שהגיעו דרך חמישי. הם השפיעו על מנהיגים מקומיים שהמירו את דתם, ובסופו של דבר כל האוכלוסייה הלכה בעקבות המנהיגים שלה. והתהליך הזה, צעד אחר צעד, הוא זה שבסופו של דבר הביא את האסלאם עד לעם האויגורי במערב סין של ימינו, וחיבר את האזור הזה באופן הדוק לעולם האסלאמי הגדול של מרכז אסיה. כל ההיסטוריה הזאת של מפגשים וכיבושים וחיכוכים בין תרבותיים, הובילה הוגה מודרני אחד להציע תיאוריה, נקרא לה פרובוקטיבית, שמנסה להסביר את המורשת המתמשכת של כל התהליך הזה. בספר המפורסם שלו, התנגשות הציביליזציות, איש מדע המדינה סמואל הנטינגטון טבע את הביטוי החזק והשנוי במחלוקת הזה כדי לתאר דפוס היסטורי חוזר. אז מה הוא התכוון? התיאוריה שלו אומרת, בגדול, שבכל מקום שבו העולם המוסלמי המתפשט פגש ציביליזציה אחרת, נוצרית, יהודית, הינדואית, נוצרו קווי שבר, קווי תפר היסטוריים, שהפכו למוקדי חיכוך וסכסוך לאורך מאות שנים. והוא הצביע על דוגמאות מאוד קונקרטיות, אזורים שמוכרים לנו היטב מהחדשות גם היום, הבלקן, הקווקז, המזרח התיכון, קו הגבול בין הודו לפקיסטן, כל אלה, לטענתו, הם קווי שבר היסטוריים. ופה חשוב לדייק, וזו נקודה קריטית בהבנת התיאוריה. הנטינגטון לא טען שהסכסוכים האלה נובעים מאיזו תכונה מהותית של דת האסלאם עצמה. הוא טען שזו תוצאה היסטורית של המפגש הטעון, לפעמים אלים, בין תרבויות שונות לאורך קווי הגבול של ההתפשטות המהירה הזאת. טוב, אז אחרי כל המסע ההיסטורי הזה, בואו ננסה לסכם בכמה מספרים את קנה המידה והמורשת של מה שראינו פה. אז מה אנחנו לוקחים מכל זה? קודם כל, המהירות. 100 שנים.
זה כל מה שנדרש כדי להפוך קהילה שבטית קטנה לאימפריה שמשתרעת על פני עולם. שנית, ההיקף הגיאוגרפי. אנחנו מדברים על תהליך שעיצב מחדש 3 יבשות שלמות, אסיה, אפריקה ואירופה. והדבר השלישי הוא העומק בזמן. זאת לא היסטוריה עתיקה ששייכת לספרים. זו מורשת בת יותר מ-1400 שנה, שהעדים שלה עדיין מעצבים את הגבולות, את הפוליטיקה ואת התרבויות שלנו ממש היום. וזה משאיר אותנו עם מחשבה לסיום. עד כמה קווי המעיטר של האימפריות העתיקות האלה עדיין מסרטטים את מפת הסכסוכים והבריתות של העולם שבו אנחנו חיים היום. תודה רבה שהייתם איתנו.